בדרך כלל הייתי מדבר על השבוע, אבל אתם יודעים, יש לנו כאן מעט מאוד זמן. טוב, דבר אחד, נו, בסדר. קודם כל, כמה בורסה... מי היה אופטימי השבוע? נטיית האופטימיות? היו כמה אופטימיים. מה קרה? עלה וטיפה וירד. כן? אוקיי, אז בסדר, טיפה, נכון, אוקיי. אנחנו עדיין לא מגיעים לסטייה של יותר מאחוז. זוכרים שדיברנו על הסטיות תקן השבועיות? עדיין לא מגיעים ליותר מאחוז בדרך כלל. שני דברים מהותיים שקרו השבוע, דבר אחד, קיל. נכון? הנה, דבר, מניה אחת גדולה במדד תל אביב 25, השפיעה משמעותית. העסקה לא תצא לפועל, פה אתה שירדו מהסיפור, ירדה ב-4.5 אחוזים. מלנוקס נפלו, טבע טיפה עלו. אלביט עלו, חברה לישראל. אוקיי, אז הנה, יפה, אתם כבר בשוק, יופי. דבר נוסף, מה קרה ביום חמישי בבוקר? מה אמרת? אוקיי. האופציות. יום חמישי האחרון של סוף כל חודש. היום חמישי האחרון בסוף כל חודש, האופציות על מדד תל אביב 25 פוקעות. בדרך כלל בשלב הזה, באותו יום וקצת לפני, רואים עלייה במחזורי המסחר. כי כל אחד מנסה לכוון לכיוון שלו, מה שהוא אימר. אלה שכתבו את האופציות רוצים שהשוק יעלה או ירד בהתאם לאם הם ירוויחו כסף או יפסידו כסף, בהתאם לתוצאה. אני לא אכנס לזה לעומק, שוב, א', בגלל מגבלות של זמן, ב', כי אנחנו נלמד את זה בעוד שני שיעורים. והרעיון הבסיסי הוא שמכיוון שהם רוצים לא להפסיד כסף, הם מנסים לקנות או למכור מניות בשביל להעלות או להוריד את המדד. ולכן נפחי המסחר עולים. יש כאלה שמנסים למכור, יש כאלה שמנסים לקנות. יש כאלה שמצליחים להשפיע, אבל תמיד צריך לזכור שיש כאלה שכתבו אופציות קול, יש כאלה שכתבו אופציות פוט. המטרה שלהם היא הפוכה. ולכן הרבה מתנגש. כן. אבל לא בהכרח. כן, אני אדבר על דברים כאלה שוב, לא היום. ב-50 דקות שנותר לנו. כן, נו, מה? טוב, רציתי לשמוע מה תגיד, היה את הסייבר פיגוע. סייבר פיגוע, זה נורא נחמד. שזה ירד, ואז גילו, זה עלה, ומישהו שם חתך איזה 140 מיליארד דולר, זה נתקלו זרים. כן. כן, טוב, אז זה כמובן ייבדק ו... אבל זה היה ביום רביעי, שלישי. ביום שלישי, ב-10 בלילה, הודעה מרעישה ביותר. פיצוץ, ואיפה זה היה הפיצוץ? בפילדלפיה, מה אמרו? בבית הלבן, כמו הסרט שיש עכשיו. פיצוץ בבית הלבן, אובמה נפגע. כולם בשוק, הבורסה מגיבה ישר נופלת. כן, יום שלישי. עכשיו תקשיבו, החלק החשוב מתוך זה, ממה שניקח מתוך זה, זוכרים את הסיכון השיטתי וסיכון לא שיטתי? ממה אי אפשר להימנע? מהשיטתי. אם אני מפזר לכל המניות בבורסה בניו יורק, כולם נופלים. זה הפגיעה בבית הלבן. בסדר? זה, אם כבר משהו לקחת משם לקורס שלנו, זה דווקא הכיוון הזה. טוב, יאללה. בשיעור שעבר התחלנו לדבר על שרפ. שרפ אמר כזה דבר. שרפ זה מדד שאומר לי, מהי התשואה שאני מקבל לכל יחידה של סיכון? וככה אני יכול למדוד את הביצועים של מנהל השקעות. זה יכול להיות קרן נאמנות, יש שם מנהל שמנהל את הכסף. זה יכול להיות מנהל פרטי, מנהל השקעות פרטי, מנהל תיקי השקעות. ככה אני בודק את הביצועים שלו. אני רוצה את התשואה העודפת מעבר לריבית חסרת סיכון, שתהיה גבוהה לכל יחידת סיכון. הסיכון שאנחנו לקחנו כאן בחשבון זה סטיית תקן, כלומר... זה כולל בתוכו שני דברים. זוכרים את זה משיעור שעבר? זה השיטתי והלא שיטתי. נכון? בתוך סטיית התקן יש לי גם שיטתי וגם לא שיטתי. לכן אמרנו שזה מתאים למשקיע שהוא לא מבוזר. זה מתאים למשקיע לא מבוזר, כי אני כן לוקח בחשבון את הסיכון הלא שיטתי. את הסיכון הספציפי של המניות. או של המנהל תיקים. שבו על מנהל תיקים, מנהל תיקים שיש לו השקעה רק בשתיים או שלוש מניות. חלק מהזמן הוא בשוק, חלק מהזמן לא בשוק, זה לא תיק יעיל. אמרת שזה מתאים למשקיע מבוזר או לא? זה משקיע ללא מבוזר. ללא מבוזר, כי אני לוקח בחשבון גם את הסיכון השיטתי וגם את הלא שיטתי הספציפי. מה המטרה של אותו מנהל, אתם זוכרים? סטיית
תשואה לסיכון, נכון? לכל יחידת סיכון, מה הוא רוצה להכות? את השוק. כלומר, אנחנו רוצים שזה יהיה גבוה. מהשארפ של השוק. ואמרנו שהשארפ של השוק זה בעצם שיפוע CML. כשציירנו, הכל זה חזרה על שיעור שעבר. כשציירנו, אמרנו, אם זה CML, ויש לי פה איזשהו מנהל A, אני רוצה שהוא ייתן לי תשואה יותר גבוהה מהשוק. אם הוא הצליח, זה, היום אני אופטימי, כן? הוא מעל השוק, הוא יקע את השוק, וזה אומר שלכל רמת סיכון אני רואה כאן, אם ניקח את זה. איך אני יודע שהוא יקע את השוק? האם אפשר לבנות איזשהו תיק השקעות כזה? כאן, על קו CML. ניתן? האם ניתן לבנות תיק השקעות כזה? נקרא לו תיק השקעות P. כן, איך אני עושה את זה? משלב את RF ואת M, הרי זה מה שעושה CML, נכון? משלב בנכס חסר סיכון לבין תיק השוק. אז אפשר לבנות את התיק הזה? כן. האם מנהל A יקה את השוק? כן. הנה, אני רואה שהוא מעל תיק P. אוקיי? לרמת הסיכון הזאת, שאני יכול לבנות עם השוק וה-RF, הוא משיג תשואה גבוהה יותר. כולם מסכימים? יקה את השוק? איך אני רואה את זה מבחינת המדד? המדד אומר לי, זה השיפוע של CML, שרפ של CML. והדבר הזה, זה השיפוע שרפ של A, השיפוע יותר גבוה. לכל יחידת סיכון אני מקבל תשואה גבוהה יותר. זה המשמעות. רואים את זה בשיפוע, רואים את זה במתמטיקה. עכשיו, את זה כבר אמרנו שיעור שעבר. זה תזכורת. שאלות. אוקיי. אז חוץ מלהקות את השוק, אנחנו צריכים גם לבדוק מנהל מול מנהל. זה הרבה פעמים מה שעושים כאן. כלומר, יש לי שני מנהלים, אני רוצה לבדוק מי ביצע טוב יותר. אז מי ביצע טוב יותר, זה אומר שאני רוצה לבחור את המנהל שהשארפ שלו הוא גבוה יותר. כן, מנהל A, מנהל B, אני אבחר את זה שהשארפ שלו יותר גבוה. ושוב, המשמעות לכל יחידת סיכון, אני מקבל תשואה גבוהה יותר. זה היה שארפ. הוא התאים למשקיע לא מבוזר. אמרנו שיש עוד שני מדדים ולא הספקנו להגיע אליהם. המדדים הנוספים היו מדד אלפא של ג'נסן, תרגיל זה 3, זוכרים? איך היה התרגיל? תענוג, צרוף. אני מקווה אבל שההתנסות הייתה חיובית. קצת להכיר את האתרים. אז יש לנו את אלפא של ג'נסן ויש לנו את טריינור. שני אלה מדברים על משקיע מבוזר. כלומר, כאן אני צריך לעזור למשקיע מבוזר, להחליט אצל איזה מנהל להשקיע. כן. במשקיע מבוזר יש לנו את האלפא של ג'נסן, כן? זה בעצם מדד ג'נסן, ויש לנו את מדד טריינור. אלה המדדים. בשניהם אני מדבר על משקיע מבוזר. ממה משקיע המבוזר לא צריך לפחד? מאיזה סיכון? הלא שיטתי. כי הוא מפזר אותו, נכון? ולכן, הדבר היחיד שמעניין אותו זה הסיכון השיטתי.
שאותו אנחנו רואים באותו מישור שציירנו את SML. מה השם של הבטא? השם השני? מקדם, נו, מקדם הסיכון השיטתי. בסדר? זה הבטא. מקדם הסיכון השיטתי. זה המישור הרלוונטי. המישור שבו יש לי בטא ויש לי את התשואה. SML עצמו עוזר לנו לקבל החלטות לגבי נכס בודד, נכון. ו-CML על תיק, כן? אבל כאן אני מדבר על מדידת ביצועי מנהלים ומישור ההשוואה שלהם, זה משהו אחר. בסדר? טוב, אז אני הולך למשקיע המבוזר שלי. הוא, יש לו כבר תיק השקעות מאוד גדול, והוא בוחן השקעה של עוד קצת כסף אצל מנהל א' מסוים. והוא הולך למנהל א', והוא גילה שמנהל א', יש לו בטא של 0.5 ו זה מנהל א', והוא ברמת הסיכון הזאת לפי השוק היה צריך לעשות תשואה של 10%. איך גיליתי מה הוא היה צריך לעשות לפי מודל השוק? מה הייתי צריך לעשות? לקחת בטא שווה 0.5, להציב את הנתון הזה בקו SML ולדעת לבטא 0.5 השוק צריך לתת תשואה של 10%. ואז אני הולך למנהל א' ואני רואה איזה מנהל טוב, הוא נתן לי, שימו לב, 12% באותה רמת סיכון. טוב לכם? מה אמרתם בתרגיל 3 צריך לעשות במקרה הזה? לקנות, נכון? כולם צריכים לקנות. למי שעוד לא הגיש את תרגיל 3, צריך לקנות. מה שאנחנו רואים כאן, ההפרש בין ה-12% ל-10% זה האלפא. זה האלפא של ג'נסן. זה המדד. זה המדד. 2%. לא מסובך. הנה, יש גם משהו לא מסובך. נקודת אור. מה? אז אני אומר, למה אנשים יגידו, כאן זה מנהל השקעות, כן, אתה משקיע בו, אבל נגיד שזה היה מניה. אני דיברתי בשיעור שעבר על מניה. אמרתי, שאם יש לי מניה שנמצאת כאן, היא נותנת תשואה גבוהה יותר ממה שהיא צריכה לתת לרמת הסיכון. מה כל המשקיעים עושים? קונים. אם אני לפני זה, אני לפני שכולם קנו, קניתי. עכשיו כולם קונים ואחר כך אני מוכר, אז אני מרוויח. בסדר? אבל כשכולם קונים, אז התשואה שלה יורדת והיא חוזרת לקו. לכן בתרגיל 3 אתם אמרתם, אם זה מה שקיבלתם, הייתם צריכים להגיד, אני רוצה לקנות. כן, לפני שזה יתכנס. לפני שזה יתכנס, אני רוצה לקנות. טוב. אז זה האלפא. שאלות עד כאן. מתמטית, בעצם אנחנו אומרים את הדבר הבא. האלפא של ג'נסן, המדד הזה אומר כזה דבר. ניקח את התשואה בפועל, במקרה הזה 12%, נחסיר את התשואה הצפויה לפי SML. צפויה זה אומר בהתבסס על העבר, אני יודע את הקשר בין המניה לבין השוק, ואז אם השוק עולה באחוז מסוים, אני יודע כמה צפויה המניה לעלות. זה טווח של זמן, זה השאלה הגדולה. המודל מדבר על טווח ארוך. תגדיר טווח ארוך, זה כבר סיפור אחר. כמה שנים. משתמשים בזה למרות זאת גם כחלק מקבלת החלטות בטווח יותר קצר. כן. החיסרון שלו זה שהוא מתיימר לנווה מה יקרה תוך כמה שנים. זה משהו שהוא בעייתי. לכן אני חושב שכבר דיברתי על זה בפועל. לוקחים גם אותו וגם את האנליזה הנוכחית של המניה ומקבלים ביחד החלטה. לא מודל יסודי. לבדו לא, אבל בין זה ככלי החלטה נוסף, כן. אוקיי. במקום זה אני יכול גם לרשום RI בפועל פחות RF ועוד.
מה שבעצם רשמתי כאן זה את משוואת SML. כן, זה הארץ SML הצפוי. בסדר? במקום לרשום RSML צפוי, אני רושם את המשוואה שהביאה אותנו לחישוב ה-10% לפני רגע. שאלות. נתת לכם דקה? טוב, עכשיו גיליתי שמנהל א' הוא באמת עשה עבודה טובה, אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחרת. עכשיו אני עושה אותה. כן. כאן במקום לרשום 2% רשמתי 0.02. אוקיי, תכף, את מקיב. לפי המדד הזה, רק לפי המדד הזה, תסתכלו על מנהל א' ומנהל ב', את מי הייתם מעדיפים? מנהל ב', כי הוא נותן לי 4% מעל הקו ולא רק 2% מעל הקו. זה לא אותו מנהל והוא עושה השקעות שונות, אבל הוא נותן 4% והוא נותן 2% מעל הקו. יופי. אז לא סתם השארתי כאן את זה, נכון? כן, כבר הבנתם. החיסרון של המודל הזה, המדד הזה, זה שהוא בעצם מדבר על תשואה בלי לדבר על סיכון. מנהל א', יש לו בטא של 0.5. מנהל ב', אני לא יודע מה הבטא שלו. אם אני אומר לכם שהבטא שלו היא 2, כדאי 4% האלה? קודם כל אתם עוד לא יודעים, צריך לבדוק את זה. אבל, נכון, אבל העניין של התלוי במשקיע הוא מאוד חשוב כאן. כי יכול להיות שאני בכלל לא רוצה להיות ברמת סיכון כזאת. זה מאוד מסוכן, בטא 2 זה תנודתיות הרבה יותר גדולה מהשוק, זה אגרסיבי. זה מנהל שמגיב, שעשה לי תיק דפנסיבי. אז יכול להיות שמה שמעניין אותי זה בכלל תיקים כאלה ולא תיקים כאלה. Okay. עכשיו אני אראה, אני אחדד את זה. נרחיב את הגרף שם. נגיד שיש לי כאן את SML, ויש לי כאן את... אמור להיות קו ישר. טוב, תכף. עושה עוד שני קווים. עכשיו כך. זה ההשקעה של מנהל א' עם 0.5. איפה השוק שלנו? טוב, הנה כאן. זה ההשקעה של מנהל ב', ויש לו, אמרנו, כאן יש 4% וכאן יש 2%. קו השוק נמצא כאן, גם הנה ה-M שלנו באחד, לא, בערך כאן צריך להיות M. זה 1 וזה 2. עכשיו נוסיף לכם איזה צבע אולי שזה יותר ברור. זה אמור הכל להיות קווים ישרים, אבל אתם מודעים למגבלות שלי. אני נתתי דוגמה שבה ב' הוא לא עליון. זה יכול להיות עליון, זה יכול להיות לא. אני רק הראיתי את החיסרון, את הבעייתיות, שבלהסתכל רק על אלפא.
כמו שזה נראה עכשיו, כן. רגע, מה לא אותה? זה הכל קרנות שיוצאות כולם מאיזה נקודה? מערף. הכל יוצא מערף. הירוק כרגע זה א', האדום כרגע זה ב', והסגול זה SML. אוקיי, אפשר לעשות אולי להדגיש את התיקים. תסיימו לסרטי דקה ונדבר על זה עוד טיפה. אז בואו נראה מה מופיע כאן. מה שמופיע כאן זה זה. יש לנו מנהל א', הוא בטא 0.5, אנחנו יודעים. הוא די דפנסיבי, מה שמתאים להרבה אנשים אגב. ואנחנו רואים שהוא עושה אלפא 2%. זה בפני עצמו אגב יפה מאוד. אני רוצה בהזדמנות זאת להבהיר, אלפא יכולה להיות גם שלילית. אתם יודעים, 50% מהמנהלים במקרה הטוב יש להם אלפא חיובית, והשאר יש להם אלפא שלילית. חלק הצליחו להקות המדד וחלק עשו פחות. אבל אמרתי שהיום אני אופטימי, ולכן מנהל א' יקעת המדד ומנהל ב' גם יקעת המדד, איזה כיף. עכשיו בואו נשווה בין המנהלים. מנהל א' ברמת סיכון 0.5, ב' 0.5, ואלפא 2%, מנהל ב' מאוד מסוכן, אבל התשואה עודפת 4%. איך אני משווה בין הדברים האלה? אז תכף נראה את מה? או, אז מה אני עושה? אני יכול להשקיע את כל הכסף שלי בבית, נכון? אבל אני יכול גם להשקיע חלק מהכסף בבית וחלק ב... ריבית חסרת סיכון. ואז אני יוצר קו בין בית לבין ריבית חסרת סיכון. כמו שעשינו במודל CML. נכון? ב-CML אנחנו עושים את זה? מניות ו-RF, זוכרים? מחברים? נכון, האם אני יכול לבנות את זה, להקסים חלק מהכסף בבית וחלק בריבית חסרת סיכון? אני יכול. אז בואו נגיד ששמתי הרבה כסף בריבית חסרת סיכון וגם צריך לחלק מהכסף ב-RF, ואז הצלחתי לבנות תיק שהוא נמצא בדיוק כאן. נקרא לתיק הזה שנמצא בדיוק כאן, בית תגיים. שוב. חלק מהכסף בבית, חלק מהכסף בערף, בניתי את התיק הזה. עד היום אומרים את לכם הכלים בשביל להבין איך אני יכול לעשות את זה, כן? חלק באגח, חלק בבית. עכשיו אתם יכולים להגיד לי מי עדיף, א' או בית? בסדר. עכשיו רואים בבירור שאם בניתי את התיק הזה, לאותה רמת סיכון של 0.5, ברור לחלוטין שא' יותר טוב מבית. זה לא ברור לפי הקו שרואים שהקו... או, אז עכשיו אתה אומר לי, נכון, למה בכלל עשיתי את זה? אני רואה בקו. אז רציתי לתת דוגמה ספציפית, אבל אתה צודק ב-100%. קודם כל כאן אתה מסכים איתי? שמה? שא' עדיף על מה שעשינו? כן. איך בנינו את הבית הזה? הבית הסינתטי הזה, איך בנינו אותו? חלק מהכסף שמתי ב... בית, וחלק מהכסף שמתי בריבית חסרת סיכון. ריבית חסרת סיכון תמיד שווה לאפס, לא? לא, לא. רוב הזמן היא דווקא יותר מאפס. היום היא קצת פחות, אני אומר הרבה פעמים. אבל זה לא, מה שחשוב זה שאני יכול להשקיע בנכס הזה, ואז ליצור את הקו שבין RF לבין בית. חלוקה. זה בדיוק מה שעשינו ב-CML. אחרי זה תחזור על זה בתרגיל, ותראה. ואנחנו רואים שכשאנחנו בונים את התיק הזה, אז התיק א' יותר טוב מהתיק שבנינו. למה עשיתי את זה? בשביל להראות את מה שחלק ראו באמצעות השיפועים. הקו של תיק א', הירוק, יותר גבוה מהקו של תיק ב'. אותם קרנות שיוצאות מהרף, א', הקו יותר גבוה מאשר ב'. בעצם זה אומר שהשיפוע של א' יותר גבוה. אז כבר לפי השיפוע אני רואה שא' הוא יותר טוב.
בגדול, מה שאני רואה בשיפוע זה את כמות התשואה שיש לי לכל יחידה של איזה סיכון? שיטתי. לכל יחידה של סיכון שיטתי. לכן לאיזה משקיע אמרנו זה מתאים? מבוזר. והמדד הזה, השיפוע הזה, זה מדד רינו. בין למשל שני מנהלי תיקים, שתי קרנות, אם אני משקיע מבוזר. לא, אני לא צריך שהמנהל יהיה מבוזר. אני צריך שאני כמשקיע, יהיה משקיע מבוזר, ואני שם עוד חלק מהכסף שלי אצל המנהל. כן. הטריינור יעזור לנו להשוות בין המנהלים. מה הטריינור בודק? נכון. ואנחנו תכף נדבר על החסרונות של כל אחד ואיך להשתמש בזה. אני רק רוצה לסיים את ההגדרה. טריינור אומר, כמה יחידות של תשואה עודפת אתם יכולים לרשום בסוגריים, מעבר לריבית חסרת סיכון, נקבל, אפשר לסגור סוגריים, כן? נקבל לכל יחידה של סיכון שיטתי. תשבו את זה לשארפ, מה ההבדל? שארפ זה לכל הסיכון שלנו, גם שיטתי וגם לא שיטתי, ולכן הוא מתאים למשקיע לא מבוזר. אבל בשניהם אנחנו בודקים שיפועים, ובשניהם אנחנו רוצים שיפוע כמה שיותר גבוה, יותר יחידות תשואה לכל יחידת סיכון. אוקיי? והשיפועים האלה זה מה שאנחנו רואים כאן בקווים. טריינור זה השיפוע של הקווים. הטריינור של הירוק זה השיפוע של הקו הירוק. הטריינור של בית זה השיפוע של הקו האדום. אוקיי. עכשיו קצת קדימה על איך להשתמש בזה לפני שנעבור לתרגיל ונסיים. זה שלמשקיע בית יש טריינור יותר נמוך ממשקיע א', זה לא אומר שאני צריך לבחור במשקיע א', במנהל א'. הדרך הנכונה להשתמש בזה היא קודם כל לשאול את עצמי את השאלה הכי חשובה. מהי רמת הסיכון שאני רוצה לקחת על עצמי? זאת השאלה החשובה ביותר. אבל למה זה משנה? לכל רמת סיכון אני אעניק את המנהל. אז אם מצאת את בית ואתה יכול לעשות את הדבר הזה, כן, אז אתה רואה שהוא פחות טוב לך. מה שאתה מצאת זה שא' יותר טוב מבית, אם תצליח לבנות את מה? או שלא על זה דיברת. אני מקווה שלכל יחידת שיפור, יש מתאים כל עוד אני אבחר במיוחד את השיפור הגבוה ביותר, כן. אז שיפור הצוות תהיה מקסימלית. אז שוב, יש שתי דרכים לעשות את זה, בסדר? הדרך שבה צריך לעשות את זה, והרבה אנשים עושים, היא לבחור קודם כל מה רמת הסיכון שאני רוצה להיות בה, נגיד 0.5, ואז לחפש בטווח הזה של ה-0.5, את המנהלים עם האלפא הכי גבוהה. זה הדרך הראשונה, אוקיי? לבחור קודם כל מהי רמת הסיכון שאני מוכן לקחת על עצמי. זו שאלה מאוד חשובה, זו לא שאלה פשוטה. מה רמת הסיכון שאני מוכן לקחת על עצמי? אחרי שבחרתי, נבחר שם, באזור הזה, את זה עם האלפא הכי גבוה. זה אגב דרך טובה להשתמש ישירות במדד ג'נסן. אלפא של ג'נסן, זה מה שהוא עושה. כן. אני לא לקחתי את א' וב', אני לקחתי את א' ועוד מנהלים שיש להם ב' אדומה. כן. כן, תחשוב, יהיה לי כאן הרבה נקודות, נכון?
כל מיני מנהלים יהיו כאן בטווח הזה. חלק יהיה להם שלילי, חלק יהיה להם חיובי. אין ספק שהירוק הוא בגלל השיפוע גדול לזה עדיף. נכון. כאן אתה בודק שיפועים, והתוצאה היא שיכול להיות שייצא לי א', עם רמת סיכון נמוכה והצועה יותר גבוהה. נכון. ולכן אני אומר, הדבר הזה לבד הוא לא מספיק. אני צריך לדעת קודם כל מהי רמת הסיכון בערך שאני מוכן לקחת על עצמי, ולהסתכל גם על האלפא. בסדר? כן. זה בהחלט עוד כלי. אגב, הדרך הנוספת היא להגיד, גם אם אין לי מנהל שנמצא כאן שהוא עשה תשואה מאוד מאוד טובה, אני יכול גם להסתכל על מנהל ב' ועדיין להיות ב' 0.5. איך עושים את זה? נגיד שמצאתי איזשהו מנהל, שהוא נמצא ברמת סיכון 2, אבל תראו איזה יופי של תשואה. אני לא רוצה להיות ברמת סיכון 2, אני רוצה להיות ברמת סיכון חצי. אני יכול לקנות אותו ועדיין להיות ברמת סיכון חצי? ג' מה אני עושה? משלב אותו ל-RF. בסדר? אז עוד דרך. מצאתי טריינור מאוד גבוה ברמת סיכון שלא מתאימה לי. אז אני אשלב אותו עם נכס חסר סיכון, ואיזה יופי, עליתי מאוד מאוד גבוה. אתה יכול להראות איפה זה בדיוק ה-TI? מה זה ה-TI? הוא בדיוק כמו כאן, זה השיפועים. אתה לא מוציא מכאן... בסדר? קו מקביל, וזה השיפוי. טוב, בואו נעשה תרגיל. נסדר את זה ונסיים. אגב, המדד הנפוץ ביותר, מי מכיר? איזה מדד נפוץ מכולם? שרפו הכי נפוץ. שרפו הכי נפוץ כי סטיית תקן תמיד יש לי. סטיית תקן תמיד אפשר לחשב למניה. יש לי את הנתונים ההיסטוריים, אותו דבר למנהל השקעות, אותו דבר לקרן השקעות, תמיד אפשר לחשב את סטיית התקן. ולכן זה המדד הנפוץ ביותר. תמיד ניתן לחשב סטיית תקן. לכל מניה, לכל מנהל תיקים, לכל קרן נאמנות, אני בודק את הנתונים ההיסטוריים, לחשב סטיית תקן. אבל תחשבו על בטא. האם תמיד ניתן לחשב בטא של נכס? אז הבטא בעצם נקבעת ביחס לשוק שבו, נכון, המניה נסחרת. לחישוב בטא בתיק שמורכב מנכסים בהרבה מדינות, כל מיני סוגים של נכסים, זה הופך להיות מטלה מאוד מאוד מסובכת. בטח שאנשים שפחות נמצאים בתחום, זה הופך להיות משימה קצת בלתי אפשרית. לכן, מדד טריינור הוא מדד הרבה הרבה פחות נפוץ, ומה שכן רואים, בכל מיני מקומות, זה דווקא את האלפא. אוקיי, אבל הכי נפוץ זה השארפ. תחשבי על בטא. בטא זה רמת הסיכון ביחס למדד שבו אני נסחר. תחשבי על תיק של מנהל, קרן, לא חשוב מה, שיש לו חשיפה עולמית. אז יש הרבה מדדים שנסחר בהם. עכשיו, לא רק מניות, בואו נחשוב גם על אג"ח, אג"ח מדינה, אג"ח חברות. תתחילי להרכיב את הבטא של הדבר הזה, וזה משתנה כל הזמן. זה מורכב. וגם אם את מבינה את זה, המשקיע לא בכך מבין את זה, אז... אבל יהיו מוכשרים לכל... נכון, נכון. זה מידע שקיים. נכון, נכון, אבל זה צריך, מצריך הבנה הרבה יותר גבוהה מצד המשקיע. להבין מה המשמעות של זה בכלל. המשקיע כאן לא חושב שעובד את כל השאר. אוקיי. מה מופיע? אם אתם תיכנסו ל... אמרנו שזה גם מנהלי קרנות, בסדר? תיכנסו לאתר בישראל, פאונדר. אני חושב שזה COIL, את הסיומת אני אף פעם לא זוכר. פאונדר, רק עם U, לא עם O. ויש שם ממש סיווג של כל הקרנות, ויש לכם שם גם את הסטיית תקן שלהם וגם את השארפ שלהם. אוקיי, אז הנה, עושים בזה שימוש באמת. אתם יכולים לחלק אותם לפי סוגי ההשקעות, לפי טווח, באמת יש שם מגוון מאוד ארוך ויפה של אפשרויות. אפשר לעשות שימוש בכלים האלה. וזה לא מסובך מדי. אנחנו עושים את תרגיל 7. שוב,
שאלה 7 אומרים ככה. להלן נתונים ידועים עבור ביצועי שני מנהלי תיקים מפורסמים, הידועים בשמות א' וב' ועבור שוק המניות. מנהל א', ב', תיק השוק, הנתונים הם אלה. אז אלה הנתונים, אומרים לנו ש-RF שווה 5%, ובאלף אומרים את הדבר הבא. בהנחה ומשקיע שאינו מבוזר, בוחן היכן להשקיע את כספו, מי הוא המנהל המועדף? משקיע שאינו מבוזר, למי הוא הולך? שרפ, משקיע לא מבוזר, הולך לשרפ. צריך חשב שרפ. שרפ של משקיע א', של מנהל א', סליחה, הוא 0.10 התשואה של המנהל, פחות ריבית חסרת סיכון, חלקי סטיית התקן של המנהל. תודה. אז כאן יש לי למעלה 5, למטה 4, זה יוצא 1.25. סטיית השרפ של מנהל א'. נכון, לכל יחידת סיכון יש לי 1.25 יחידות תשואה עודפת. לכל יחידת סיכון יש לי 1.25 יחידות תשואה עודפת. מעל לריבית חסרת סיכון. מעל RF. אתם רואים, אני מחסיר את RF. מעל ריבית חסרת סיכון. לא, כי אני מחסיר RF, לא את EM. בסדר? RF זה ריבית חסרת סיכון. מנהל ב', אצל מנהל ב', יש לי תשואה של 21%, אני מחסיר RF, סטיית התקן שלו היא 14, נשאר לי 16 חלקי 14, כן, זה בעצם 1 ושביעית, 1.14. יופי, לפי שרפ, אם אני בודק רק לפי שרפ, למשקיע הלא מבוזר, לכל יחידה של סיכון יש לי 1.25 יחידות של תשואה. זה המשמעות. תגדירי סיכון בצורה שאת בעיקרון זה באחוזים הסיכון. סטיית התקן. אוקיי. אין ספק שא' עדיף, אבל לא שאלנו שאלה די חשובה. אם הם יקרו את השוק, יקרו? קודם כל צריך לבדוק, מי שכבר ראה את זה, התשובה היא כן, אבל בואו נבדוק. השוק עשה לנו תשואה של 11, והסיכון של השוק הוא 7, אז זה יוצא 0.857. בטח שיקרו. יופי של מנהלים. לא. יכול להיות לי גם שוק שהוא גדול מאחד. האחד אומר שיש לי... יותר גדול מאחד זה אומר שלכל יחידת סיכון יש לי יותר מיחידה אחת של תשואה. בסדר? זה הכל.
כן, אפשר לנסות לצייר את זה. לא תמיד עובד. אז יש לי מנהל אחד שיש לו תשואה של 10% א', יש לי פה איפשהו את השוק, השוק יהיה כאן, וכאן יש לי את מנהל ב'. בסדר, התחתון זה א', אני לא יודע אם רואים מאחורה. מה? זה לא בטא, זה סטיות תקן. הבטא נתונה לי בשביל ההמשך. עכשיו יגידו לי שמנהל מבוזר משקיע, וישר אתה אומר, זה לא המדד, אני צריך משהו אחר. שאלות על זה. גם כאן אגב אנחנו רואים שמנהל א' ומנהל ב' לא עובדים באותה רמת של סיכון. כן, רואים את זה, סטיות תקן שונות. אבל אפשר נגיד, נניח כאילו, אני יכול להגיד למנהל בית שאני רוצה לעבוד בפחות סיכון, כן? זה דרך אחת. דרך שנייה, יש, משתמשים בזה גם לקרנות, קרנות נאמנות. שכל קרן יש לה רמת השקעה אחרת, סוג השקעה אחר. הרבה מניות, מעט מניות, חול, לא חול. אם אתה הולך לאתר למשל שציינתי, יש לך גם טור של סטיית תקן וגם טור של שרפ. אז לפי הטור של סטיית התקן אתה בוחר את רמת הסיכון שאתה רוצה להיות בה. כמובן אתה מסתכל על מדיניות ההשקעות, אבל גם סטיית התקן זה עוד דרך לראות את הרמת סיכון. ואז מסתכלים על שרפ. השרפ הוא כלי טוב בנוסף, לא במקום. אני בעצם לא רואה את ה... כן. אני לא רואה את הרמת סיכון בשרפ, אני רק רואה כמה תשואה לכל יחידת סיכון. אוקיי? אז מסתכלים על מדיניות ההשקעות, מסתכלים על סטיית התקן ומסתכלים על שרפ. הלאה. לא, ממש תלוי בך. מקרה לחלוטין. ב' בהנחה הוא מדובר במשקיע מבוזר. למשל, מנהל קרן פנסיה פרטית, והוא בוחן להוסיף את תיק ההשקעות שלו גם השקעה אצל אחד המנהלים. מי הוא המנהל העדיף לפי שני המדדים הרלוונטיים שנלמדו? אז יש שני מדדים, אלפא ג'נסן וטריינר, אנחנו נסתכל לשניהם, כי לא אמרו לי במפורש איזה. אז אני אסתכל גם לפי זה וגם לפי זה. ואנחנו מתחילים באלפא. סעיף ב', אלפא של א' שווה, התשואה בפועל של א' כמה? 10%, זה התשואה. מה המודל SML צפה לו? ריבית חסרת סיכון ועוד. תשואת השוק שהיא פחות 0.5 כפול מה? כפול הבטא של מנהל א'. כן, אז הדבר הזה זה 6 כפול חצי, זה 3 ועוד 5, בסך הכל יוצא לי כאן
תשואה של 8%, זה מה שהוא אמור לקבל לפי SML, כשהשוק עשה 11%. אני אשתמש גם באלפא וגם בטרינו. למה בבחירה הזאת זה משקיע מבוזר? משקיע מבוזר מסתכל רק על סיכון שיטתי. האלפא היא מעל קו SML. קו SML מתייחס רק לסיכון השיטתי. או, אז מה אנחנו רואים כאן? אלפא של 2%. מה המשמעות חבר'ה? 2%? טוב או לא טוב? קודם כל, זה מעל השוק או מתחת לשוק? מעל השוק. וזה אומר טוב, וזה אומר שאנחנו צריכים לפי ההיגיון הזה להשקיע אם זה מניה. כן? כי היא נסחרת בחסר, ואז המחיר שלה צפוי לפי המודל לעלות. הצועה תרד. אבל כאן אני מדבר על מנהל השקעות. קרן. כן? אז אני רואה שיש לו תשואה מעל התשואה הצפויה בשוק, זה גם טוב. כן, זה נראה לי אחד שהייתי רוצה להשקיע אצלו את הכסף. אם אני מאמין שהוא יחזור על זה גם שנה הבאה. מה? כן. הלאה. יש לנו את בית. תשואה של 21%, זה מה שהוא עושה בפועל. השוק בינתיים עשה 11%. ולפי המודל, המנהל הזה היה צריך לתת לי בזמן הזה, כמה יש כאן? 17? בסדר, 21 פחות 17 זה 0.04. לפי אלפא לבד, מה המסקנה? רק לפי אלפא, מה אתם חושבים שצריך לעשות פה? בית, אמרנו, אם לוקחים רק לפי אלפא, אין ספק שבית עדיף. אם אנחנו חושבים על תשובה על A, אפשר להתבסס עליה? מה, על שרפ? לא, כי יש הבדל בין סיכון שיטתי לבין סך הסיכון. החלוקה הפנימית יכולה להיות שונה. אתה מדבר על סך הסיכון? כן. לא, שם אני, בשרפ אני מדבר על סך הסיכון, כאן רק על הסיכון השיטתי. כל החלק הזה רק סיכון שיטתי. אוקיי, אז אמרנו שכאן אנחנו מעדיפים דווקא את בית. עכשיו רק שאלה בשביל לראות שאתם בעניינים. מה האלפא של השוק? גם 0. הכל נמדד ביחס לשוק. איפה נשים את זה? כאן. אם זה SML, וזה תיק השוק. אמרנו שאם יש לי מישהו שעשה מעל הקו הזה, האלפא שלו היא חיובית. נכון? מתחת זה אלפא שלילית. על הקו, אלפא 0. בסדר? שלא יהיו איזה שאלות. אלפא של השוק הוא 0. ושניהם ממש מנהלים רציניים וטובים. נשאר לי רק דבר אחד. מדד טריינור. ומדד טריינור עושה את אותה בדיקה שמדד שרפ עושה, למעט החלוקה, לא בסיכון כולל, החלוקה בטריינור, אלא זה סיכון שיטתי. אז אני כאן נהנה רק למחוק חלק, אתם צריכים מחדש. ביקשו ממני לבדוק למשקיע מבוזר מה הוא מעדיף לפי כל אחד מהמדדים שלמדנו. אז לפי אלפא ראינו שעדיף לנו להשקיע אצל בית. לא התייחסנו לסיכון, רק לתשואה עודפת מעבר לכאן. כאן אני רואה שיש לי טריינור של 1, 0.1.
כן, וכאן יש לי טריינר של כמה זה? 16 חלקי 2. 0.08, נכון? 0.08. וכבר אפשר לראות מי עדיף על מי. לפי מדד טריינור, אני מעדיף להשקיע אצל מנהל א'. אם אני משקיע מבוזר. נכון. מסתכלים על מדד אחד, על מדד שני, מה אנחנו רואים? החלטות שונות. לכן אמרתי, כל אחד מהם הוא כלי נוסף לבדיקה. מדד טריינור בודק תשואה לכל יחידה של סיכון. שיטתי במקרה הזה. טריינור. מנהל א' נותן לי יותר יחידות של תשואה לכל יחידה של סיכון. ולכן יצא לי טריינור יותר גבוה. משקיע מבוזר. כן. ואני מחלק לסיכון השיטתי. כן, מה? אלפא בודק איפה אני מעל הקו, הוא בודק רק את התשואה העודפת מעל הקו. לא משנה באיזה בטא, הוא בודק את המרחק. אם יש לי כאן 2% ויש לי כאן 2% מעל הקו, זה לא משנה לו שכאן הסיכון קטן וכאן הסיכון גדול. זה אותו אלפא. אותו אלפא. הוא לא מתייחס לרמת הסיכון. איך, מה, איך עושים את החיתוך? את החיבור? אז איך עושים את ההחלטה? אני שוב חוזר ואומר. מנסים להחליט קודם כל מה רמת הסיכון שאנחנו מוכנים לקחת על עצמנו. זה דבר ראשון. וברמת הסיכון הזאת, אז תסתכלו על טריינור ותסתכלו על אלפא והמסקנות יהיו די דומות. טוב, מה הטריינור של השוק? 0.06. הם שניהם יקרו את השוק גם במדד הזה. לפי איזה מדד? בסופו של דבר רוב האנשים לא משתמשים בטריינור, רוב האנשים משתמשים בשארפ ולפעמים גם באלפא. זה מה שקורה בפועל.